Ken, are you okay? Ken, okay. מי שמצטלם מקבל מתנה.
מה אתה מצלם? זה גם חיליונים? אמרו לנו להיות אריאל. טוב, תצלם את מי שיש. אבל לפחות תביא אחרי זה נעשה עם הפוטושופ. אז למה נעלה? עכשיו אינה ישנה. סנן, אני ישנה. למי גיל שלוש במעלה? איפה סטייסי? היי חבר'ה! גייז, מתן, עידן. עידן. זה פה. מה אתה רוצה, הילד נמוך מדי? בוא רגע, בוא לעמוד. בוא, רגע. לא אפשר גם. הנה ליאור בא, יופי. הנה ליאור בא. אריאל בוא שם. הנה אריאל על הרגל שלך, אבל ליאור. נו ליאור, חבל. לחייך לפה. יניב, רגע, לפני הזה, אתה יודע שהם שותים שמן דגים. מה? שמן דגים. לחייך, ניסים. דניאל. תמרי. עמית. תמר. אריאל. עמית. אריאל, תוציא את הכדור.